למה לשנות את הסביבה החיצונית שלנו לא באמת עובד? הרי שמעתם פעם את המשפט הזה שכל מה שקורה בחוץ זה בעצם השיקוף של כל מה שקורה בפנים. אז איך זה עובד בעצם? בואו נדמיין שכל הבעיות והכאבים שלנו בחיים זה פטרוזיליה בין השיניים שלנו. אנחנו ניגשים למראה, שזה העולם החיצוני שלנו, השיקוף שלנו. ובמקום לקחת קיסם ולנעוץ אותו בין השיניים ולנקות את הפטרוזיליה, אנחנו מנסים בכוח לנקות את הפטרוזיליה מההשתקפות שלנו במראה. לא עובד, נכון? אז זאת בדיוק הסיבה למה לא משנה כמה אנחנו ננסה לשנות את הסביבה החיצונית שלנו, לנסות לשנות את העולם שלנו מבחוץ, זה לעולם לא יעבוד. אבל ברגע שאנחנו נסתכל פנימה ונתכנס לתוכנו ונתחיל לרפא לאט לאט ולנקות את כל הפטרוזיליות שבין השיניים שלנו, אז העולם יתחיל להשתנות בהתאם.